אז טוב, אז ערב טוב לכולם, שמי דבי, ואני האוצרת של הגלריה של זוכרות, ואנחנו שמחות מאוד לארח כאן הערב את ההשקה החגיגית התל אביבית של ספרם החדש של מרסלו סבירסקי ורונן בן אריה, From Shared Life to Core Resistance in Historic Palestine, שתרגלנו לעברית מחיים משותפים להתנגדות אנטי-קולוניאלית בפלסטין ההיסטורית, שראה אור בחודש שעבר והוצאת רומן and Littlefield International Publishing באנגליה. זה הרגע לציין גם שמי שמעוניינת לרכוש את הספר, יהיה ניתן לרכוש אותו בסוף הערב ומזומן בכניסה לזוכרות. זהו עיתוי מיוחד להוצאת הספר הזה במלאת 70 שנה להחלטת החלוקה של האום ב-29 לנובמבר 47, תוכנית שקיבעה את ההפרדה בין יהודים לפלסטינים בארץ ומהווה צומת מרכזית בסכסוך המתמשך ובהפיכתם של מאות אלפי פליטים, מאות אלפי פלסטינים לפליטים עד ימינו אנו. הספר החשוב הזה מבקש קודם כל לאתגר את ההפרדה ואת ההיגיון החלוקתי שמארגן את המציאות המדממת שבה אנחנו חיים עד היום. הוא בוחן את ההשתלטות הציונית על פלסטין דרך הפרדיגמה של קולוניאליזם התיישבותי, וטוען כי בבואנו לחקור את מחיקת החיים הילדיים בפלסטין, אסור לנו להתעלם מאובדן החיים המשותפים של פלסטינים ויהודים עד 48. הספר מזכיר לנו כי מוסלמים, נוצרים ויהודים חיו אלה לצד אלה בפלסטין העותומנית, ובצורה שונה גם בתקופת המנדט הבריטי. הניסיון למחוק את חיי הילידים הוביל להשמדת החברה הפלסטינית, על ההגמוניה התרבותית שלה ועליונותה הדמוגרפית, אך גם לתחייה מטעמי גזע של החיבור הפלסטיני-יהודי של החיים בחברה משותפת. התהליך ההתנחלותי של נישול הפלסטינים לובה אפוא בהרס התשתית החברתית-תרבותית שהפכה את החיים המשותפים של יהודים ופלסטינים למציאות היסטורית מושכחת. המחברים מציעים לנו הצעה רדיקלית, להתבונן דווקא באופן שבו מחיקת החיים המשותפים, כיצד היא דווקא עשויה להוות תשתית מושגית להתנגדות פלסטינית-יהודית משותפת כדרך לקריאת תיגר על המשטר הציוני ההגמוני בישראל. הערב יובנה כך שבתחילתו יגיבו דוקטור נדה רדם ודוקטור תום פסח לספר, לאחר מכן יגיבו רונן ומרסלו לתגובות, ולבסוף נפתח את הדיון לשאלות ותשובות מהקהל. אז אני רוצה להזמין קודם כל את אונדה, ואני אציג אותה בקצרה. דוקטור אונדה רנם היא אנתרופולוגית וסוציולוגית פלסטינית. היא פרסמה מאמרים רבים וספרים בתחומים של סוציולוגיה פוליטית ותרבותית ובלימודי מגדר. ספרה לבנות את האומה מחדש, אינטלקטואלים פלסטינים בישראל בין 48 לשנת 2000, פורסם בעברית בהוצאת האוניברסיטה העברית ב-2009. ב-2014 היא ערכה את הספר On Recognition of the Jewish State, שפורסם באנגלית ב-2014 על ידי הפורום הפלסטיני ללימודי ישראל, מדר, והייתה עורכת שותפה של הספר On the Meaning of a Jewish State, שראה אור בערבית ב-2011 על ידי מדר. נדה. תודה. זה נותן לי תחושה שאני נמצאת כאילו, זה לא עובד אותי. זה עובד. צריך? כן. טוב, אז תודה רבה באמת על ההזמנה, ומזל טוב על ספר מאוד חשוב ושמגיע בנקודת זמן שבה אנחנו נמצאים במצב של איבוד תקווה כמעט טוטלי, ואני מדברת לפחות מנקודת מבט פלסטינית, וממקמת את עצמי באמת במבט הזה שאני נמצאת בו, בתוך, אני מגיעה מרמאללה לתל אביב, ודרך הטיול שאני עושה מרמאללה לפה, אני באמת לא רק הספר שלכם נמצא אצלי בראש, וגם אני חווה בכביש עצמו, במסלולים הנפרדים
בין פלסטינים לבין ישראלים, בכל המחסומים ש... בשערי החשמל שסוגרים כפרים מתי שבא להם ובוטחים אותם. כשאני רואה ומסתכלת על כל הפרויקט הקולוניאלי שהופך את שארית האדמה שנמצאת למשהו אזור סגור מבחינת הפלסטינים. אז מהבחינה הזאת אני חושבת שבאמת הספר יש לו תרומה שהיא מעבר לתרומה התיאורטית, יש לו תרומה פוליטית מאוד חשובה. כאילו בעצם ההמשגה שאתם משתמשים בה, בעצם השיח הביקורתי שאתם משתמשים בו, בנקודת הזמן זאת, שבאמת הרבה חושך נמצא מסביב לה, אני חושבת שיש בזה אינטרוונשן מאוד חשוב על מנת להציע גם צורה אחרת לקרוא את המציאות דרך העבר, ולהציע אופציות חדשות. זה מאוד מזכיר לי, כאילו, דרך אגב, כשקראתי, היה לי מהדהד כל הזמן השיר של מחמוד דרוויש, תסריט מוכן מראש. אני חושבת שאם מישהו לא מכיר, אני, יש תרגום בעברית לשיר הזה, שהוא מדבר על שני חברים, שני אויבים בעצם, שנפלו לתוך לתוך בור ביחד, ומה עושים, איך יוצאים מזה. אני חושבת שאנחנו נמצאים באותו, וזה אחת התרומות המאוד חשובות, ואני חושבת שגם מאוד חדות בספר, עצם הקישור שאתם עושים בין החיים בתל אביב לחיים בתוך שכם, הדוגמה שאתם משתמשים בה, מצטטים אותה. באמת מה שמאפשר את החיים כאילו נורמליים, כאילו חיים מודרניים, כאילו חיים בחברה אירופית בצורה מסוימת, ואני שמה את כל זה בתוך סוגריים כמובן. זה החיים בשכם, זה הדיכוי של שכם, זה התהליך שנמשך מזה 100 שנה או יותר של אלימינשן מתמשך של החברה הפלסטינית. מהבחינה הזאת הספר הוא ספר מאוד חשוב, והוא ספר שמתווסף גם לספרות שמתקיימת ומנסה להאיר דרך העבר, אולי לחלץ דרך העבר אופציות לעתיד. מהצד הזה אני ספר שגם ספרו של הלל כהן, גם ספרו של מנחם קליין נמצאים באותו מרחב גם תיאורטי. אני לא יודעת אם באותו מרחב פוליטי, אבל בוודאי מבחינת הנרטיב שמתפתח שם, שהיו הדברים אחרת או התקיימו צורות חיים בשותפות שונות מאשר היום. אוקיי? זה לגבי התרומה של הספר. באמת מאוד חשוב כל הדאבל אלימינשן שאתם מדברים עליו. כאילו המחיקה שהיא הייתה כפולה, גם של הפלסטינים, אבל גם של האופציה של חיים משותפים. ואני חושבת שהנקודה הזאת היא הנקודה המשמעותית, שהשאירה אותי מצד אחד לא מופתעת, כי אני אישית כתבתי גם על זה במאמר שיצא בתיאוריה וביקורת מקובניה אל הבוערה, כאילו זה המשגה הפלסטינית על גלגולו של השיח הפלסטיני כלפי ההתיישבות היהודית. וגם מהראיונות שקיימתי עם אנשים ששמעו סיפורים מההורים שלהם ומהסבתות שלהם על חיים של שותפות שהיו לפני 48. אבל מצד שני, למרות כל החשיבות של הספר ולמרות התרומה התיאורטית המאוד חשובה, ותסלחו לי, אני רוצה להיות קצת בצד של השטן. כיוון שאני מגיעה מרמאללה,
מכיוון שאני מגיעה דרך הכבישים העוקפים, מכיוון שאני חווה את החיים ביום-יום של משמעותו של פרויקט שהוא טוטלי מבחינה קולוניאלית. אנחנו מדברים על טוטליות של קולוניאליזם, שהיא באמת לא רק חדרה למרחב, אלא חדרה מתחת לאור של הפלסטיני. אבל לא רק מתחת לאור של הפלסטיני, חדרה מתחת לאור של הישראלי. זה הרבה יותר חשוב, כאילו זה הרבה יותר חשוב, כי זה הרבה יותר מסוכן. כי מזה אתה לא יוצא בקלות. ואם אני רוצה רק לתת דוגמה, כאילו עד איזה, כאילו, הדינמיקה של הפרויקט הזה, איך הפכה להיות או יצרה סובייקט קולוניאלי, טוטלי, אוקיי? היית אולי נעזרת בדוגמה שהייתה שלשום מהכתבה של, לא הכתבה, אלא התור של פנקס פיט על העהד. לא, לא, אני יודעת שזה נשמע כאילו, כולם מדברים, וואו, זה כאילו משהו אקספשיונל, אני לא יודעת, משוגע כזה. זה בדיוק הנקודה. אנחנו לא מדברים על אורן חזן שעולה לאוטובוס של המשפחות ועושה כאילו הטיפוס של שהוא מעורר את באמת את הכעס של כל אחד נורמלי, אפילו את האימהות של האסירים שאמרו הוא משוגע, הוא לא נורמלי. אני מדברת על המיינסטרים. זה הבעיה. כשהמיינסטרים הופך להיות לא רק סוכן של פרויקט קולוניאלי, סוכן של כוחנות מסוימת, של אופרשן, סוכן של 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 איך אני אגיד את זה, שמישהו שהעבודה שלו זה לחזק ולתחזק, כן, את המבנה הקיים. זה אומר שהפרויקט הוא, לפחות בנקודת הזמן הזאת, הוא מאוד טוטלי. ולמה אני אומרת בנקודת הזמן הזאת? כי מבחינת הפלסטינים, הייתה אמירה פעם שלפלסטינים יש את כל הזמן בעולם. הם יכולים לחכות, הם יכולים לחיות עם מדינה, הם יכולים לחיות עם שתי מדינות, הם יכולים לחיות עם אפרטהייד וכולי. את האמת, בנקודת הזמן שאנחנו נמצאים בה, אני לא חושבת שהזמן דווקא עובד לטובתם, בגלל הטוטליות של הפרויקט הקולוניאלי. ובהקשר הזה, מה שאתם מציעים הוא מאוד יפה ומאוד נחמד ומאוד אופטימי, ואני חושבת שזה צעד, כשישראלי עושה את זה, ישראלי יהודי, זה צעד מאוד אמיץ. אבל מבחינתי הזמן לא עובד לטובתי, כי הפרויקט הוא בנוי על אלימינשן. כשאני מדברת על אלימינשן, אני מדברת על מצב שבו אני רואה מול העיניים שלי התנחלות שהתחילה עם קרוון, הופכת להתנחלות עם אלפי בתים. אני רואה בעיניים שלי שכונות שלמות במזרח ירושלים מאוימות. היום היה, אני חושבת, או היום או אתמול, דיון על מה שקורה בסילואן, של להרוס שכונה שלמה על מנת לבנות גן של לפני אני לא יודעת מה. בהקשר הזה, האם האינטרוונשן שאתם מציעים בללכת לקצה פוליטית מאפשר לנו, באמת מאפשר פותח או מאפשר השפעה, או שהוא הופך להיות סוג של שיח תיאורטי, גם פוליטי, אבל פריבילגי, שהיכולת שלו להשפיע על מה שקורה היום היא מינימייזד? והשאלה השנייה, האם באמת, כאילו, בגלל שאני, אני חושבת שהפלסטינים נמצאים על סף תהום. נקודת הזמן שנמצאים בה, אני רואה ויכולה לקרוא שישראל במצב שהיא נמצאת בו,
בפשיזם שהיא נמצאת בו, גם הולכת לתהום. אבל זה תהום מסוג שונה, מסוג של כוחנות, של היררכיה כוחנית מסוימת, אבל מי שיש סכנה קיומית לקיום שלו זה הפלסטינים. והשאלה בנקודת הזמן הזאת, האם ההתערבות או שאתם מציעים היא האופציה המתאימה או לא? אני באמת אני חושבת על זה ואני לא יודעת. אני לא בטוחה שאני יודעת את התשובה, אבל אני יודעת דבר אחד, כן? שלכתוב ספר כזה בנקודת הזמן העכשווית הוא תרומה כאילו מאוד חשובה מבחינה אינטלקטואלית, מבחינה אקדמית, אמיצה, אבל מצד אחר היא אולי לא פוליטית. אולי. אני לא בטוחה, אבל אני אומרת את זה מתוך מחשבה. במאמר על הקובניה, שנשמח גם על הרבה רעיונות, היה ברור כל הזמן בשיח הפלסטיני שבאמת הם הבחינו בין יהודי אולד ערב לבין חוואג'ת. וחוואג'ת הם תמיד התייחסו למתיישבים שבאים ומקימים את היישובים שלהם כחוואג'ת. וזה מושג שמשתמשים בו בערבית לזרים. הם אף פעם לא התייחסו ליהודים אולד ערב בשיח הפלסטיני כמשהו זר. ואנחנו יודעים מה קרה ב-29, והתזה של הלל כהן, שזה היה המקום שבו הבינאריות ניצחה. אבל מה שקרה גם, וגם הקובני, דרך אגב, זה המשגה הפלסטינית להתיישבות היהודית. וזה מושג שכנראה היה אנגלי, מקומבני או מקם, אף אחד לא יודע בדיוק, אבל זה מושג שהשתמשו בו על מנת לסמן את ההתיישבות האירופאית. זה הקובני, שהייתה התיישבות נקייה יהודית. ב-48 ההתיישבות הזאת ניצחה את יהוד אל-ערב, יהוד אולד אל-ערב, וניצחה את האופציות של חיים משותפים. למרות שזה נמצא בעבר שלנו, השאלה האם בחילוץ העבר הזה אפשר לחלץ את העתיד או לא. שאלות פתוחות, אני לא בטוחה שיש לי את התשובה. מבחינה אידיאלית זה מאוד יפה, מבחינה פוליטית במצב הקיים שאנחנו על סף תהום, נשאלת השאלה אם זה סוג האינטרוונשן שימנע את ההתדרדרות יותר. תודה רבה, באמת, זה ספר מצוין, ספר מצוין. תודה רבה, אונדה. נראה לי שזה הפסיק לעבוד. יש פה. אני רוצה להציג את תום פסח. תודה אונדה על הדברים שלך. תום הוא סוציולוג, עבודת הדוקטורט שלו עסקה באופן שבו חברות מתיישבים מייצגות תיאורים אתניים של ילידים, ובנוסף הוא חבר ועד מנהל של זוכרות. זה לא, זה בקושי עובד. בבקשה, תחזיק. זה לא עובד. זה הטוטם של השבט, תחזיק את זה. בבקשה, כוח. טוב, קודם כל, באמת תודה, קודם כל רציתי להגיד ברוכה עכשיו על דבי, שמאוד התגעגענו אליה, שהייתה חודשים ארוכים בארצות הברית. תודה. רוצים אחרי רואות לך שיעור במרחב הזה. ומרסלו, שהכרתי אותו רק מפייסבוק, זו פעם ראשונה שאני נתקל בו, שהגיע לנו כל דרך מאוסטרליה. ורונד, ואונה את זה שגם הגיע לרמאללה, אז באמת תודה לכולכם שאתם פה. אני גם מאוד אהבתי את הספר. והוא מאוד מרואה מחשבה, וניסיתי ככה
לאתגר חלק מהדברים שעלו, אבל באמת מתוך איזשהו דיאלוג, ומתוך ככה לזרוק לכם, להרים לכם להנחתה, זאת אומרת, לזרוק כמה רעיונות, ואני רוצה לראות איך תגיבו. אני רוצה להתמקד אולי בחלק מהטיעון, שזה בעצם פושם, שהוא בעצם רואים אותו בכותרת, שהוא קושר בין חיים משותפים בעבר, לבין מאבק משותף בעתיד. זאת אומרת, הרעיון שראייה אחרת של העבר, אם הבנתי אותו נכון, ראייה אחרת של העבר יכולה להקל על, עלינו לדמיין או לפעול לקראת איזשהו מאבק משותף יהודי פלסטיני בעתיד. וזה, וזה יכול להיות איזושהי תרומה, ואני אינטואיטיבית, אני חייב להגיד שמאוד התחברתי לזה, כי אני גדלתי בצפון תל אביב, ולמרות שהאזור הזה היה במקור סומייל, זאת אומרת, הוא היה כפר פלסטיני, אבל בתקופתי הוא כבר לא היה, וצפון תל אביב היא מקום שבו יהודים כמעט לא נתקלים בפלסטינים. זאת אומרת, חוץ מבתור, אני יודע מה, ירקנים, או בחומוס, או ביצרים, או מנקי בתים, אבל אין שום יחסים של שותפות. בטח לא בבית ספר, כמובן שלא במשפחה, אף אחד לא הכיר, זאת אומרת, עד האוניברסיטה לא היה לי שום יחסים של מרחב משותף שבו הייתי יכול להתעכב בפלסטינים. וכשעשיתי את התואר שלי בארצות הברית, בברקלי, והייתי בתוך קבוצה שהייתה, היו בה גם פלסטינים, קבוצה פרו-פלסטינית, וגרנו ממש ככה באותו אזור. זאת אומרת, היינו כולנו קצת זרים, כי הם למרות שהם אמריקאים, הם לא מנוכרים קצת ביחס לרוב הלבן, ואני לא אמריקאי בכלל, וגרנו ככה כמה רחובות אחד מהשני. ובסיטואציה הזאת, אני היה לי הרבה יותר קל, שמתי לב שהיה לי הרבה יותר קל לדמיין, נגיד, דברים כמו מדינה אחת, או שיבה, או כל מיני כאלה מחשבות על איך דברים השתנו, כי שם זה היה מאוד פשוט. זאת אומרת, יכולתי לחצות את הכביש, ואז יכולתי לדמיין שאני, נגיד, יגור בתל אביב, או ביפו, או בחיפה, ונחצה את הכביש, וזה פחות מסובך לדמיין את זה משהו במציאות הישראלית. אז אינטואיטיבית, הטיעון הזה מאוד דיבר אליי. אז כשאנחנו מדברים על חיים משותפים, אנחנו מדברים על איזושהי קהילה שהייתה פה, שאתם מתארים, שאומנם הם קוראים לעצמם ספרדים, אבל הם לא רק ספרדים, הם קולטים לעצמם כל מיני קהילות מזרחיות, שזה זה מעניין בשבילי, כל מיני תימנים, עיראקים, בוכרים, והם מדברים ערבית שותפת, הם מתלבשים כמו תושבי המקום, ובתקופה שאתם מתארים, בסוף של המאה ה-19, בתחילת המאה ה-20, יש הרבה כל מיני גבולות חברתיים שהיו קיימים קודם לכן בין העדות מתרופפים, ויש איזשהו ייצור של איזושהי זהות אזרחית קצת יותר משותפת, במיוחד אתם מדברים על תקופה של הטורקים הצעירים. אין גטאות, זאת אומרת, אין מגורים נפרדים, לפעמים יש שכונות עם אופי קצת יותר כזה, אופי קצת יותר כזה, אבל יש הרבה שכונות מעורבות ואין הפרדה חדה. אותם גילדות של אומנים, יוזמות עסקיות משותפות, צריכה באותם שווקים, אותם בתי קפה, ואחר כך בתקופה הבריטית, כל מיני מקומות בילוי, מגרשי כדורגל, בתי קולנוע, חופים, ואפילו פולחנים דתיים משותפים. זאת אומרת, יש צדיקים שגם יהודים, גם מוסלמים וגם נוצרים יכולים להתפלל לאותו צדיק, וגם אפילו מערכת החינוך, למרות שמערכת החינוך יחסית יותר נפרדת, אבל גם אתם מתארים שיש מקומות שהאוטומנים ייצרו איזושהי מערכת החינוך משותפת, וגם לפעמים בתי ספר נוצרים קיבלו תלמידים יהודים. ואז מזה, בעצם זה נקודת ההתחלה, ובעצם נקודת הסוף היא ההפרדה, והקמה של המון המון מוסדות ציוניים, של כלכלה נפרדת, שמדירה פלסטינים, מוסדות בריאות, ועבודה, והסתדרות, וכן הלאה, מדירים את הפלסטינים, יוצרים איזשהו שמן על גלגלי הסכסוך, כי ההדרה הזאת היא גם נישול. וההדרה הזאת גם מתבטאת איזושהי הכפפה של הספרדים והמזרחים, שעד אז היה איזושהי עמדה מובילה ביישוב, ולאיזשהם רעיונות מיובאים שהם אוריינטליסטים וגזענים, והם יוצרים, אפרופו ילדי תימן, הם יוצרים את התשתית לכמה מהאסונות שנפלו על הראש של הציבור המזרחי בשנות ה-50. כל מיני תפיסות גזעניות שמדברים על ילדי תימן, או על הגזזת ודברים אחרים. עכשיו, בקריאה קצת יותר ביקורתית, כשמסתכלים על הספרדים האלה, לי דווקא היה בולט כמה מעט התנגדות משותפת רואים בדברים שלהם. זאת אומרת, אנשים שהם עד כדי כך קרובים לפלסטינים,
חיים יחד, מדברים אותה שפה וכולי. אתם מזכירים ניסים מלול, שהוא אינטלקטואל ספרדי, שהוא עובד במשרד הארץ ישראלי של ארתור רופין, זה משרד שרוכש קרקעות מפלסטינים, ומנשל עיקרים. זאת אומרת, האיש הזה שהוא באמת גזען עם תעודות, שיש לו כל מיני תיאוריות גזע ממש בוטות על מזרחים, הם מצטרפים למשרד שלו. שמעון מויאל, יחד עם מלול, כותבים כל מיני מאמרים לקדם את התנועה הציונית בעיני הערבים, זאת אומרת, בעיני הערבים הלא יהודים, זאת אומרת, בעיתונות הערבית, מנסים לעדכן את התדמית של התנועה הציונית. יש כל מיני קריאות, למשל, אלברט אנטבי מסייר לציונים גם כמרכוש קרקעות. ויש כל מיני קריאות של הציבור הערבי שקוראים ליהודים הערבים להתנגד להצהרת בלפור, ליצור חזית משותפת נגד הציונות וכו', ואתם כמעט לא מתארים שום תגובה על הקריאות האלה. זאת אומרת, אין, יש איזשהו ניסיון לאיזושהי ועידה משותפת, ואז יש מזהירים אותם, ראשי הציונות האשכנזים מזהירים אותם להשתתף, הם לא משתתפים. זאת אומרת, ביחס לכל התשתית המשותפת, שהיא הרבה יותר מרחיקת לכת מכל מה שאנחנו מוצאים אזרחים היום, לפעולה משותפת, זה דווקא עניין אותי שכמעט לא רואים, רואים מדי פעם, התחושה הייתה כאילו שזה סוג של התנגדות להדרה שלהם מהמעמד שלהם בתוך הקהילה היהודית. זאת אומרת, למה אתם לא מתייעצים איתנו, למה אתם לא פותחים פתח לציבור הערבי דרך המומחיות שלנו כאנשים שמבינים את הציבור הערבי, ואולי קצת מעבר לזה, אולי ביקורת יותר חריפה מזה, אבל ממש העמידה המשותפת כנגד, למשל, נישול של עיקרים מאדמותיהם, אז לא... אם היו דברים כאלה, כנראה היו די שוליים. ולכן, אני חושב, זאת אומרת, זאת אומרת, כן, הלל כהן בעצם אומר ש-29 הייתה נקודת המפנה, ואחרי זה הייתה התפרדות, אבל בעצם, גם לפני 29, גם בשנות ה-20, הקהילה הספרדית הזאת מאוד מאוד חדירה על השפעות ציוניות, זאת אומרת, אין מאוד קל, די נשמע שדי קל ככה לעשות להם קואופטציה ולשלב אותם. והתנגדות משותפת בעיניי זה איזושהי חצייה של הקווים. זאת אומרת, מה שאני חושב עליו, בפעם השנה שנסעתי לבילין, זה לעמוד מול הרובים של החיילים. וזו תחושה מאוד, בתור ישראלי, זו מין תחושה כזאת של, רגע, יש פה איזושהי תקלה, איזושהי בלבול, מה פתאום אתם מכוונים אליי? מה פתאום אליי? זאת אומרת, בבת אחת שזה מתהפך, וכמובן שהמצב שלנו לא כמו המצב של אנשים בילין, וכמובן שאנחנו רק נוסעים משם לכמה שעות ונחזור אחרי זה לתל אביב, וזה לא הקרקעות שלנו, והרגשות שלנו כלפי החיים לא רגשות שלהם, והאלימות שתופעה כלפינו היא לא אותה אלימות, וכן הלאה וכן הלאה. ובכל זאת, לכמה דקות אנחנו ניצבים באותו צד. זאת אומרת, הרובה הוא אלינו ואנחנו ניצבים מהצד השני. ואז אני התחלתי לשאול את עצמי, אוקיי, אז אם ככה, מה בעצם הדרישות, אם ככה, להתנגדות משותפת? זאת אומרת, אם זה לא מספיק, אז מה כן? אתם כן מביאים עוד תנאי, שמתארים אותו מאוד יפה, שאתם מדברים על זה שהיעדים של מאבק משותף צריכים להיקבע על ידי ילידים ולא ידי המתיישב. שיש איזו נקודה נהדרת שאנחנו לא מדברים עליה מספיק, והפרק הזה הוא מאוד מאוד, מאוד יפה, שאתם פשוט הולכים לפעילים פלסטינים, שואלים מה לדעתכם צריך להיות היעד של המאבק. בעיניי זה מאוד מרענן, כי לעומת איזושהי יהירות ישראלית שאנחנו שומעים אותה בלי הפסקה של אנחנו יודעים יותר טוב מהפלסטינים איך צריך להנגל לכיבוש, ואנחנו נסביר לכם איך תגיבו, באמת בעניין הזה של עאיד תמימי, למה היא עשתה ככה ולמה היא עשתה ככה, כאילו כולנו גדלנו בנבי סלח כל חיינו, ואנחנו יודעים בדיוק איך להגיב בסביב יותר טוב מהם. אז מבחינת זאת, היה בזה משהו, לי היה מאוד משחרר לקרוא את העמדה הזאת. אבל אתם אומרים בסוף, צריכים לקרות כל מיני דברים, ואתם רוצים שבעצם שמסות של אנשים יצטרפו בעצם לשינוי שאתם מציעים. זאת אומרת, זה לא ספר שנכתב לכמה אינטלקטואלים או כמה פעילים שאתם רוצים ששינו את דעתם, אלא באמת אתם נדרש איזשהו שינוי יותר רחב, בשביל שבאמת ישתנה פה משהו, זה לא יספיק אם יהיו כמה פעילי תאיו שאמיצים שיצאו כל יום שבת להתאמת עם מנחלים, אלא צריך משהו קצת יותר רחב. ואז אתם אומרים, טוב, נדרשת לכל הפחות שהייה של הציונות. זאת אומרת, ככה לקראת הסוף, אתם אומרים, בעצם נדרשת איזושהי עמדה שהיא בעצם שוללת את הקיים, וזה הזכיר לי, מרסל את הספר הקודם שלך, שבו אתה באמת עושה לזה המשגה יותר רצינית, ואתה לא... אתה לא פשוט אומר, צריך להתנגד לאמונה כזאת או לאמונה אחרת, אלא דרך כל מיני טקסים. זאת אומרת, דרך טקסים של ידיעת הארץ וטיולים,
דרך הדאגה של הורים לבין ה... דרך שלילתם. מה אתה אומר? דרך שלילתם. נכון, נכון, זאת אומרת, נכון, זאת אומרת, הכינון של הציונות נעשה דרך הטקסים, המתמשכים דרך ההצבעה, בחירות, כל מיני דברים כאלה, ולכן ההשתחררות צריכה להיות דרך איזושהי חריגה מהטקסים האלה, שכל הזמן מכוננים אותנו בתור הסובייקט הזה שהוא נרצה או לא נרצה, עדיין נשאר בתוך גבולות הקונצנזוס, ולכן לא הולך לכיוון הזה של המאבק המשותף. זאת אומרת שיהיו לנו כל מיני דעות מגוונות על מה שעד תמימי עשתה, אבל מעט מאוד אנשים ממש התייצבו לצידה בנבי סלאח ואולי ניסו להגן עליה בפני החיילים. ואני חושב, אם אנחנו שואלים מי יצטרף, מי יכול לשבש את הדברים האלה, אני חושב שאני, בדמיון שלי, בתור מחשבה ראשונית, חשבתי מצד אחד, אנשים פריבילגיים כמוני, שיש להם את הזמן בכלל להתחיל לעקוב אחרי כל מיני מאבקים, ולהתעדכן, ולחשף לידע הזה, ולשבת כל היום ולקרוא ספרים בנושא, בניגוד ל, אני יודע, נהג מונית שיושב מהבוקר עד הערב במונית, ב-12 שעות ביום, וחוזר הביתה ורואה את זה טלוויזיה והולך לישון, שאני לא חושב שיש לו בכלל את המשאבים לעשות דבר כזה, או בניגוד, נגיד, לאמא בדיור הציבורי שעסוקה כל כך במאבק על הקיום ושעוד רגע הולכים לפנות אותה, שאולי גם אני, קשה לי לחשוב שהיא תמצא את המשאבים להתעניין, להשקיע הרבה משאבים בדבר הזה. זאת אומרת, זה נדרש איזשהו מקום פריבילגי מצד אחד, ומצד שני אני חושב על, יש מקרים שמאוד מטרידים את רשויות הרווחה בתל אביב, בבאר שבע, אולי במקומות אחרים, של נשים ש... נשים ממעמד נמוך, הרבה פעמים מזרחיות, שיוצרות קשר עם בני מיעוטים. זה בעיה מאוד מאוד רצינית לרשויות הרווחה, וזה בעיה סוציאלית שצריך למנוע. וזה בסביבות שבהן באמת תנאי החיים העניים והמזרחיים הם מאוד דומים. זאת אומרת, איזשהו שריד, אני חושב, קצת, לא מה שאתם מתארים, אבל עדיין, הדבר הכי קרוב במציאות שלנו שאני יכול לדמיין, לחיים המשותפים האלה שאתם מתארים. ודווקא הקבוצות האלה, זה קבוצות שכן באיזשהו מקום חוצות את הקווים, זאת אומרת, נישואים מעורבים, אני חושב, בחברה הישראלית זה מעשה מאוד, זה לא חייב דווקא ללכת לנישואים מעורבים, אבל זה כן מעשה יחסית מהפכני. כי הוא די טאבו, זאת אומרת, הוא לא משהו מקובל מאוד, לאו דווקא, אני לא אומר שזה צריך להיות אסטרטגיה התנגדות, אבל בהכרח, אבל שזאת קבוצה שיש איזשהו פוטנציאל לחשוב קצת מעבר לגבולות של חלק מהאנשים יותר פריבילגיים כמוני, שגדלים משכונות מאוד נפרדות ומופרדות, אפילו עם מזרחים. מזכיר גם רובן אברג'ל, יש לו סיפור על איך שאחרי 67 המזרחים שנשארו במוסרה הצטרפו לפלסטינים שהיו כבר בצד השני, שהיו לפני כן בצד השני של הגבול, והם עשו כל מיני פריצות קטנות ביחד, כל מיני פשיעה משותפת, עד שבבתי כלא התחילו להפריד להם לתאים נפרדים. זאת אומרת, זה מאוד הטריד את רשויות הכלא, שאומנם פושעים, אבל לפחות לא היו פושעים יהודים ערבים וערבים ביחד. אז אלה כמה מחשבות ראשונות, באמת הייתי רוצה לשמוע ממכם יותר, איך אתם מסתכלים על היחס הזה בין עמדה אופוזיציונית ששולטת את הציונות, לבין העניין הזה של חיים משותפים. זאת אומרת, מה באמת היחס בין הדברים האלה? איך הוא צריך לעבוד? תודה, טוב. אני אציג אתכם לפני שתתייחסו לדברים. אז מרסלו סבירסקי, הוא דוקטור מרסלו סבירסקי, הוא מרצה בכיר בבית הספר למדעי הרוח ומחקר חברתי באוניברסיטת וולולונג, תודה. וולולונג. כן, באוסטרליה, סליחה. הוא בוחן שאלות של טרנספורמציה וסובייקטיביות חברתית, דקולוניזציה, חברות של קולוניאליזם התיישבותי ואקטיביזם פוליטי. הוא מתמקד בישראל-פלסטין ובוחן את הנושאים הללו לאורה של הפילוסופיה האירופאית הקונטיננטלית. הוא פרסם מספר מאמרים בכתבי עת רבים וחיבר וערך שורה של ספרים ואסופות מאמרים. דוקטור רונן בן אריה הוא עמית מחקר במרכז מינרווה למדעי הרוח באוניברסיטת תל אביב. פוסט-דוקטורנט במחלקה לגיאוגרפיה באוניברסיטת תל אביב גם כן. הוא מלמד בפקולטה לארכיטקטורה בטכניון, פעיל בארגונים שונים, בעיקר בתחומים של זכויות אדם ותכנון. אני אנסה בלי, תגידו אם זה בסדר, אוקיי? אז אני אתן רק תשובה מאוד קצרה לך, נאידה, ואחר כך
לך משהו קצת יותר ארוך. אני לא יודע אם מה שאנחנו מציעים זו התשובה, אני לא יודע עד כמה זה פוליטי במובן הפרגמטי. לעומת זאת, אני יודע שכל יתר הדברים די נוסו להיות קצת יותר ליברלי במובן של מרץ, של השמאל הציוני, או ממפלגת העבודה, והייתי אומר היום אפילו, כולל חדש כמעט. אלה דברים שלא הצליחו לעורר בנו היהודים יותר מאשר מיעוט קיקיוני, הייתי אומר. ועדיין יש אנשים שממשיכים לחולל מודלים כל מיני, קוראים לזה עכשיו, מולדת אחת, דברים מהסוג הזה, שיש איזשהו מאמץ להשאיר את הציונות על כנה, כאילו ציונות היה משהו טוב, באיזושהי נקודה זה התקלקל, ואז בוא נראה מה אנחנו יכולים להותיר, איך אנחנו משאירים את הטוב שהיה. לא היה שום דבר טוב, היה רע מההתחלה. אז אנחנו חשבנו ש... ועצרנו את עצמנו בהמשגה, מה הם העקרונות, חוקי התנועה, אם את רוצה, של חשיבה שצריך לפתח. ועוד פעם, כמו שתום אמר, לא עלינו לומר, אנחנו שואלים פעילים ופוליטיקאים פלסטינים. ולהשיל מעצמנו את הציונות, זאת הייתה התשובה שהייתה משותפת לכולנו. ואתה צודק, תום, שמבחינתי אישית זה כן שימח אותי, כי זה מביא אותי לכתיבה הקודמת שלי, שאני קצת מנסה להגיד בדיוק איך אתה עושה את הצעד אחרי צעד הזה. חצייה של קווים ולשים את החזה מול הכדורים, זו התנגדות מסוג האשכנזית יותר. זו התנגדות שאנחנו למדנו אותה מימי הדוקי ועד הקונפיגורציות היותר רדיקליות היום, שאתה צריך להיות שם בתור יהודי ישראלי, ואין זה אומר שאין שום יתרון לכך, וגם השותפים הפלסטינים אומרים שלפעמים יש יתרונות לכך, אבל עוד פעם, אם אנחנו חוזרים לקולות של הפרק הרביעי, אז האקטיביסטים והפוליטיקאים הפלסטינים אומרים חד משמעית, יותר חשוב מאשר תבוא אחרינו להפגנות, לכו תרפו את החברה החולה שלכם. אז אני לא בטוח שחציית הקווים מהסוג הזה היא התשובה. היא יכולה לעתים להיות, יש לנו בעיה, נראה לי, הרבה יותר חשובה לטפל, וזה בעצמנו, בחולי הזה, שאנחנו נולדים איתו. אבל יש לי עוד הערה על עניין הזה של חציית קווים, כי אתה קישרת את זה איפה הייתה השותפות הספרדית או המזרחית הערבית כשהיה צריך אותה מבלפור והלאה. או אם אתם רוצים, מההצלחות הראשונות של העלייה השנייה והלאה. הם לא היו צריכים לחצות קווים. וכאן אני די חולק על איך שאתה מפרש מה זה התנגדות. הקהילות, נקרא לזה לצורך העניין, כדי להיות אקטואלית, המזרחיות שלהם, הם ניסו להגן על הקווים שלהם. וכאן אנחנו גם נכנסים למה זה בעצם העניין הזה, התופעה הזאת של קולוניאליזם התיישבותי. הדבר הזה לא בא לנצל משאבים, לא בא לנצל אנשים, הוא בא למחוק את צורות החיים שקיימות. והציונות היא סך הכל עוד דוגמה אחת מן הרבות. אוסטרליה, צפון אמריקה, מרכז אמריקה וכך הלאה. בניסיון הזה של המאגרים, המתיישבים, המתנחלים, איך שלא נקרא להם, הציונים אשכנזים, כמו שאתם שניכם תיארתם, העניין הזה של החיים המשותפים, שגם אם לא היו הרמונים לגמרי, וצריך מאוד להיזהר לא לעשות אידיאליזציה, כי היו בעיות לפעמים, הם היו צריכים לסלק את העניין הזה מהדרך. ומויאל ומלול ואלמלייח ואנטבי ועוד הרבה מאוד אנשים באמצעים שונים, ודווקא כן יש דוגמאות בספר, אני חושב, הם מנסים
לראות כיצד יוצאים מהן דרך מלך. הם מברכים את התחייה העברית, הם לא קראו לזה יהודית, הם יותר הדגישו את המילה העברית. הם מברכים את התחייה של התרבות העברית פה, של השפה העברית פה, את העובדה שפלסטין יכולה להיות אולי מקום איפה שאנשים האלה שנרדפים יכולים למצוא בית חדש. והם מנסים לראות איך הדבר הזה החדש יכול להתיישב, לעלות בקנה אחד עם צורת החיים שהיו להם עם הערבים. הם כמובן היו די עיוורים לעובדה שהאנשים החדשים האלה שבאים ממזרח אירופה, ממרכז אירופה, לא מעוניינים בזה. הם לא מעוניינים להיות חלק מהחברה שהייתה קיימת. הם מעוניינים למחוק אותה. וכל דבר שהם עושים, מהדרך שבה הם מתייחסים לשוק העבודה, קרי כיבוש העבודה, המצאת הקיבוץ וכיוצא בזה, הם פעולות שמטרתן אחת, לאט לאט לנגוס בפלסטין, ותוך כדי נגיסה, מחיקה של צורת החיים שהיו קיימים. והדבר הזה כמובן מצטבר, וכמו שהלל מסביר, נקודת הרתיחה היא 1929. אבל עד אז, הניסיונות הם רבים מאוד, דרך כנסים, דרך עיתונות. הם הבינו, הם חשבו, אני מדבר עכשיו לקהילות המזרח, להנהגה האינטלקטואלית, שיש אולי דרך לשלב בין השניים. אני חושב שגם היה ניסיון כאן לשמר איכשהו את המעמד שלהם בתור קהילה שמובילה ביישוב. כי הם חיו 400-500 שנה באופן כזה. הם הצליחו במהלך המאות לכפות את הדרך שבה הם הבינו את התפילה, את השחיטה, פרשנויות שונות לגבי הדת, בתי כנסת, בכיוצא בזה. ולמרות שלמשל הם לא היו שותפים לכספי החלוקה, כי להם לא היה בית באירופה ששלח להם כסף, הרי הם גורשו, עם גירוש ספרד וכיוצא בזה, הם בכל זאת מחזיקים מעמד כהנהגה. והניסיון הזה למצוא איזושהי נקודת שילוב שכמו שאנחנו יודעים לא עובדת, זו התנגדות. וכאן אני בא לשורה התחתונה. זו התנגדות, זה ניסיון לא רק לשמור על המנהיגות שלך, אלא לשמור על הצורת החיים שאתה חי אותה מאות שנים, שאתה מכיר אותה. בדרך אגב, רק בסוגריים, פלסטיני בסך הכל נקודה אחת קטנה בים של דוגמאות, איפה שערבים נוצרים ויהודים חיים יחד. מתקופת הנביא, אוקיי? דרך התקופות המאוד זוהרות על אנדלוס וגם לכיוון מזרח. פלסטין הייתה סך הכל סתם עוד דוגמה. אבל הם מנסים להתנגד, אנחנו קוראים לזה להתנגד לניסיון של הציונות, להיות ציונות בעיקר פוליטית, בעיקר טריטוריאלית, לעומת מה שהם הבינו, שהם חיפשו ציונות מסוג אחר, משהו שכן יכול לשמר את, את החיים שהיו להם. בעיניי זו התנגדות. כשאתה נלחם על החיים שלך, אתה מתנגד. אז יכול להיות שהיום יותר מתאים לצאת להפגנות ביחד או לעשות דברים מהסוג הזה ולעמוד בפני החיילים והרובים שלהם. אבל אנחנו חושבים ויש, אנחנו מקדישים די הרבה לעניין הזה בספר, להבין התנגדות מעבר לכך. מעבר לתגובה ה-almost אינסטנט שיש לך כשיש כוח שמנסה, יש פה עניין להמשיך את מה שהיה קיים, להמשיך את מה שקיים כשיש איום כל כך חזק. ובואו נזכור שהציונות זאת הפעם הראשונה שכוח זר, אני מסיים, כוח זר לא רק מנסה להשתלט על השטח אלא מנסה למחוק כל מה שיש פה. אז זה גם קולוניאליזם התיישבותי מסוג מאוד מסוים. הניסיון הזה לשמר את מה שזו התנגדות, זה אולי פר אקסלנס ההתנגדות בעיניי, יותר מאשר אולי לראות חזרה. אני אעצור שם, יש עוד בטח הרבה. ננסה. אולי הערה. כן. אני חושבת שאולי לא הבהרת את עצמי טוב, כאילו שדיברת על האם זה האופציה המתאימה ביותר.
אני בוודאי רואה כל האופציות האחרות שנוסו, ואני רואה שהם, לא רק שהם נכשלו, הם חלק מהבעיה. נכון, הם, נכון. הרי הם המנגנון. נכון. אשר מייצר את המצב הזה, כלומר, מייצר ומשמר ומשחזר וכולי. אז בשום בנים באופן אני אומר, לא אומרת את האופציה הזאת. אני מסתכלת על זה מנקודת מפה באמת פלסטינית שדואגת קיומית, כן? קיומית ל- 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 להמשך הקיום הפלסטיני. ואני, כשאני מסתכלת על, על מה שקורה בגדה המערבית ובעזה ובמזרח ירושלים, לא לדבר כבר על 48 ובתוך זה, אני חושבת שלפחות, לפחות, כן? אולי יש סיכוי מסוים להציל משהו, כן? למרות כל מה שקורה. אז ההצלה הזאת של משהו והבנייה מחדש של, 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 של החברה הפלסטינית, זה משהו שמבחינתי it's the urgent. כאילו זה, זה הדבר ה-urgent, כן? ובמקביל לזה, זה לא יכול להתקיים כי זה, לא יכול להתקיים כי זה לא פייר ולא צודק, ואני לא יודעת מה, שהפלסטינים יהיו במדינה יהודית במצב של ההיררכיה הקיימת, אלא כי באמת אי אפשר לנתק בין הפתרון בתוך קווי 67 בתוך ישראל. אני לא אכנס לפרטים, אני מדברת בצורה ספציפית גם על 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 הפלסטינים עצמם, אבל מהבחינה הזאת אפשר לעשות את הפרלל בין כן שחרור, סיום הכיבוש ופירוק ההתנחלויות מצד אחד כמשהו urgent, in need now, ומצד שני הדציוניזציה בתוך ישראל, שזה תהיה בנויה על שותפות גם של ערבית יהודית. זה משהו, שני דברים שהולכים ביחד, שזאת השאלה, אם מה שמוצע באמת, אם אנחנו מדברים על priority, הוא הדבר שיתאים, או שמייצר התנגדות אמיתית למצב הקיים. זה, אולי לא הבנת את עצמי טוב, אבל mm-hmm. זה הכוונה. אני לא חושב שההצעה שלנו היא... זאת אומרת, יכול מאוד להיות שהיא לא עונה למצב הדחוף. זאת אומרת, יכול להיות שהיא באמת... פותחת איזו אופציה שאולי רואה, מסתכלת יותר רחוק. ולא, זאת אומרת, מסתכלת יותר רחוק, אני מכוון... מסתכלת מעבר להרבה דברים דחופים שצריכים לקרות ביומיום כדי להילחם במצב הקולוניאלי היומיומי שבו אנחנו חיים. יכול להיות. אני חושב שמצד שני, אני חושב שמה שאנחנו ניסינו בעצם להציע, וזה מתקשר לכמה דברים ששניכם אמרתם, זה איזושהי הסתכלות על... לא להבין את המצב שבו אנחנו חיים, כמובן מאליו שנולדנו לתוכו. Mm-hmm. אז מהבחינה הזאת היא... סתם, זאת אומרת, הדוגמה שתום, שאתה אומר שהם לא ראית את המזרחים או הספרדים בתחילת המאה ה-20 חוצים את הקווים, אז זה בין השאר כי עוד לא היו קווים. זאת אומרת, המבט הזה, לעשות איזושהי פוליטיזציה של ההיסטוריה הזאת, להבין אותה מחדש, זה להבין שהרבה מהמבט שלנו היום, אנחנו רואים דברים, אבל... שלא נראו ככה מאז ומעולם, ואולי הפתיחה של ההבנה הזאת יכולה לעזור לנו היום. אז זאת אומרת, מה זה אומר לחצות הקווים כשהקווים עוד לא סומנו כמו שאנחנו מכירים אותם? אז מבחינה הזאת זה אולי, וזה גם אולי התשובה להסתכלות על המבט הטוטלי של הציונות. אז נכון, אז בעמדה שלנו, שזה אולי עמדה אינטלקטואלית, שאומרת, זה נכון שאנחנו חווים את המצב הציוני הקולוניאלי היום כמצב טוטלי שקשה לחמוק ממנו, אבל הניסיון הוא כן להראות שהוא לא תמיד היה כזה, וגם היום אולי הוא לא לגמרי כזה. זאת אומרת, אולי יש בו מקומות, יש בו אפשרויות של... שאם נבין אותם מחדש, אז נוכל למצוא את המקומות להתנגדות שהם לא המקומות המובנים
מאליהם להתנגדות שהם תוצאה של האופן שבו אנחנו תופסים את המצב כמובן מאליו. עוד הרבה פעמים אני חושב שזה גורר אחד השני, אז אם לא נבין את המצב כמובן מאליו, אולי גם נוכל לפתוח אופציות חדשות של התנגדות. זה היבט אחד. והיבט השני, שאולי עונה לתום, זאת השאלה במה מועיל המבט על העבר ולהסתכל על העתיד. אז שוב, זו עמדה שאולי היא טיפה תיאורטית או טיפה לוגית מדי, אבל הנקודה היא שאם אנחנו מבינים את, אם נבין יותר טוב את איך נוצר המצב שבו אנחנו חיים, אז יכול להיות שבתוך זה נוכל גם להבין את איך אפשר לפרק את המצב שבו אנחנו חיים. ואם ההפרדה והחיסול של אפשרות ההפרדה היא לא איזה תוצר לוואי, היא משהו מהותי עם הציונות ומהמצב הקולוניאלי שבו אנחנו חיים, אז אם זה בשורש הדברים ובמהות שלהם, אז יכול להיות שההתנגדות לדבר הזה תוכל לפתוח את הפתח לשינוי. אז זה, לא יודע, אולי כמה תשובות על המבט היותר תיאורטי, אבל מה שאני חושב שגם עולה מהדברים שלכם, אני חושב שבסופו של דבר גם חשוב לנו, זה העמדה הפוליטית. כי הספר הזה הוא ספר אקדמי ברובו, והוא מתחיל אקדמי, ואחרי זה עובר איזה טוויסט, והוא נהיה יותר פוליטי, והוא נובע מתוך היכרות ארוכת שנים שלנו, גם בסביבה אקדמית, אבל גם בסביבה פוליטית. יש לנו מטרות פוליטיות מאחוריו, או כוונות, לא מטרות, כוונות, או מחשבות, או רצונות. תשוקות בלתי נשלטות. תשוקות בלתי נשלטות. ואני חושב שחשוב להגיד, ואני חושב שזה ברור גם, אתם רואים אותנו, אנחנו שני יהודים אשכנזים, והספר הזה נכתב, אני חושב, קודם כל, למצוא לעצמנו מקום בתוך הפרויקט הפוליטי שנקרא דה-קולוניזציה של פלסטין או חיסול המצב הציוני הקולוניאלי בפלסטין. והשאלה הזאת היא אני חושב באמת מאחורי הדברים. ומהבחינה הזאת היא למצוא את מקומות ההתנגדות עבורנו ושכמותנו ועבור החברה הישראלית, עבור החברה היהודית בישראל, אני חושב. איפה אנחנו יכולים לפעול כדי לפרק את המצב הזה? ומהבחינה הזאת היא חלק מהתשובות, גם עובדת לנו בסוף למסקנה שזה לא חייב לקרות כנראה, זאת אומרת, זה יכול לקרות גם בבלעין שכם אל שכם, אבל זה גם יכול לקרות ב... או אולי יותר נכון שזה יקרה במקומות אחרים, שהם לא הצפויים והמובנים להתנגדות משותפת. כשמה שעומד על הפרק, ואני חושב שזה קשור להערה הראשונה שלך, ואני חושב שזה העיקר, זאת אומרת, חוץ מתיאור ההפרדה שהולכת ותופסת מצב הגמוני בפלסטין, מי אין כמה... מסוף המאה ה-19, עד המאה ה-20 ועד היום, מה שמתהווה במקביל ותוך כדי ובד בבד זה מי זה אנחנו, מי זה הסובייקט הציוני, היהודי. וכדי להתחיל לפרק את הציונות, אנחנו צריכים להתחיל להתנגד למי שאנחנו, כסובייקטים שגדלו בתוך הציונות ונולדו ככאלה. והפרויקט הזה, אני חושב, הוא פרויקט שמאפשר לנו התנגדות, או יכול לפתוח אופציות של התנגדות, שיכולות לקרות במקומות שבהם אנחנו כיהודים שגדלו ככה, יכולים להתנגד לאופן שבו הציונות כופה את עצמה עלינו, או לוכדת אותנו בתוך הרשת שלה, או בתוך המלכוד הזה שנולדנו לתוכו. ולכן התשובות הארג'נט הן לא בהכרח, אני אומר, הן לא בהכרח אולי עונות על המצב כרגע תחת הכיבוש בשטחים, אבל אולי יש להם את הפוטנציאל שאם נרבה את המאבקים ונרבה את המקומות שבהם אנחנו, כל אחד מאיתנו, יכול להיאבק באופן הספציפי שהוא לחוד בתוך הציונות, אז הריבוי המאבקים האלה יכול אולי להביא לטוב. אני רוצה להוסיף עוד משפט, גם בעניין הטוטלי, ודיברת על הסובייקט הציוני. מתודולוגית אנחנו הלכנו אחורה והתחלנו להסתכל על כל הפעולות והפרקטיקות הציוניות השונות שננקטו למין ההתחלה, 1882 ועלה. ואני חושב שמה שאחד הדברים המעניינים, שככל שאנחנו מסתכלים על פרקטיקות, שהן פרקטיקות של הפרדה, כמו שתיארנו קודם, אנחנו מוצאים בעצם שלאט לאט מה שנבנה יחד עם זה, זה האדם החדש הזה, שהציונים מתפארים בו. שני הדברים הם דבר אחד. אין
ציוני או ציונית, כן? כי יש גם חיילות ויש גם אמהות ששולחות אל ילדיהן לצבא. צריך להזכיר גם את העניין, את העניין הזה. אין את הציוני או את הציונית הזה בנפרד מאותה היסטוריה. שני הדברים האלה נולדים ביחד, וכאן הטוטליות. עכשיו, הטוטליות כמובן זה כבר עניין היסטורי של, של, של אקומולציה. אין פוליניאריות, יש ups and downs, ויש שלבים שונים בסיפור הזה. ולפעמים זה באמת נראה שזה כמעט הפיך, אבל בסופו של דבר יש כן התמדה באיזשהו קו שזה, אתם, החברה שלכם, אתם יודעים מה לעשות איתה. אנחנו באנו פה במקומכם. וזה מה שאורן אמר קודם, שלא היו אז קווים, בגלל זה לא היה צריך לחצות קווים באמת. הקווים האלה זה אנחנו, אנחנו הקווים, אנחנו, אנחנו גבול מעליך היהודים כאן. האור שלנו, שחור, לבן, עם כיפה או בלי כיפה, הוא גבול מעליך. וזה מה שהציונות יצרה פה. אז כל השאלה מבחינתנו זה, אוקיי, איך אני משיל מעצמי את הגבול הזה? איך אני חוזר להיות בן אדם? או כמו שרייף, רייף זרק שואל, איך הסטלר יכול להיות, להפסיק להיות סטלר? זו השאלה מבחינתנו. משפט אחד אוויר מה שניסיתי להגיד קודם, אני אולי... הדוגמה הזאת שבילינו אולי עברה קצת מצ'ואיסטי, שכאילו העיקר זה כאילו לעמוד ככה בזרועות חשופות אל מול הרובים, וזה ההתנגדות כזאת הירואית, אז זה לא... בכוונה גם נתתי בסוף את הדוגמה של הנישואים, ואני חושב להגיד למישהי כמו תמי לפחימה, אני חושב על... פשוט התנגדות במובן שלשבש את הפעולה של הקולוניזציה. והשיבוש יכול לקרות בבילין, אבל הוא בהחלט לא חייב לקרות דווקא בבילין. יש המון דרכים ש... הרי קולוניזציה לא באמת קורית רק בבילין, היא מתחילה בתל אביב. זאת אומרת, אין את זה, זה לא משהו שקורה מעבר לחושך. אז... אבל פשוט במובן הזה שאני חושב התנגדות, במובן הזה שאתה מרגיש שאתה בעצם מפריע למשהו. זאת אומרת, אם אני... יש הרבה מאוד צורות שאני יכול להגיד שאני אגיד לעצמי שאני מתנגד, אבל אני לא באמת, אף אחד לא ישים לב. זאת אומרת, זה לא נרשם כאיזשהו שיבוש של התהליך הזה של הקולוניזציה. ואני פשוט מתכוון של למצוא את הנקודות האלה שבהן זה באמת מפריע. ולהרגיש שזה מפריע. זאת אומרת, גם אני מוכן לשלם איזשהו... מחיר או לחוות קצת את התחושה שזה באמת מפריע לשלטון ושלטון לא מרוצה עם מה שאתה עושה. זה בעיניי איזשהו מדד שמשהו אפקטיבי. זה... כן.